אשקלון יום. כי אתה לא עיתונאי, זה רק עיתונאים מוזמנים. להגיד לו שאני נמצא פה אני יכולה, אבל אתה לא עיתונאי. אני יכולה להגיד לו, אבל אתה לא עיתונאי. אז תגידי לו בבקשה. אז אגיד, למה? אני רוצה שתגידי. אבל אני אגיד לו, אבל למה? אני אצא, תפסיק כבר, תפסיק לעמוד כאלה. עזוב, תן בוא רגע. אתה לא קשור למסיבת העיתונאים. אתה לא קשור למסיבת העיתונאים, באמת. אתה לא קשור, אתה לא עיתונאי. הוא זימן את מסיבת עיתונאים, אתה לא עיתונאי. שנייה אחת, שנייה. אני אשאל אותו בנפרד, אז תחכה שאני אשאל אותו. אני אשאל אותה, אבל אתה לא מוזמן. אם היינו מזמינים אותך, אתה צודק, אבל אתה לא מוזמן. אני מבקש, תשאלי אותו שיגיד לך לא. אני אשאל, אבל אתה לא עיתונאי. אתה עיתונאי? למה את אני שואלת אותך. אני לא מסלפת, אתה עיתונאי? אני מבקש... אנחנו זימנו מסיבת עיתונאים, לא אותך. תקשיבי בבקשה. אני אמסור.